הזמן. זה בעצם להגיד שזמן הפריחה הקצוב יעקב בשלשלאות, שבשער שבפתחו יעלו דרדרים, שהגוף הנצרך לרוח יזחל בברכיים פצועות אל כל משב מזדמן. הצעד הבא הוא יכולת ריח המים, עדיין צלולים, זקים מרצונם, עדיין זורמים מן השער לרגליי, לרגליי הקוראות על אבני הבזלת, צועקות מכוחן חיים. הדודאים נתנו ריח על פתחנו כל מגדים, חדשים גם ישנים. שער הזמן מתעתע, מתחמם למגע הגופי, מתמוסס לקולות כמיעתי המדושנת, לבשר התאנים הבשלות צפות בעונג על פני המים. אנבל, אנבל זו אנבל, תודה רבה.